עמותת תחלת הרשב"י שמחה להגיש לכם את שיעור הזוהר הגדול בעולם מפי המקובל הגדול הרב בניהו שמואלי שליטה, ראש ישיבת המקובלים נהר שלום בירושלים. שכוחו יבטל מעלינו כל גזרות גשות ורעות. זוהרנו גזרות טובות. כל בית ובית בעם ישראל יהיו שמחים. ויהי נועם אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כונן עלינו, מעשה ידינו כוננהו, דף ממחית עמוד ב'. כלומר זה 96 באמצע העמוד, קודם דגלו ישראל. קודם דגלו ישראל בגלותה ושכינתה עם מהון, מנה קודשה בריחו לישראל ארבעת ימיך לא תגלה ודה גלותה איהו גילוי ארבעתה דשכינתה. הדה עוד הרטיבו פשעכם שולחה עמכם, ועל גילוי עריות גלו ישראל ושכה איהי ערבה דשכינתה, והי ערבה איהי פלונית עמד ערב רב, וערב רב אינון עריות דילה ועריות ישראל דילה, דעה להתמר ערבת אביך לא תגלם, וינון אפרישין בנהה להה דלעית קריב וב בני הוא עדה עוד יכתיב ערבת אישה וביטח לא תגלה, וינון שכינתה אלה ותתאם דבזימנה דערב רב דינון נפילים גיבורים עמלקים רפאים ענקים בין הלה הלה תרשו לקודשה בריחו לקרבה ביני הוא ורזה דמילה ונאה יחרה ויבש יחרה והעלה ויבש בהת הטעם בגין דלה את פרנסון ערב רב מנבב דיו עץ החיים ובגין דלת קריבו לבב בין הלה בזמנה דערב רב ביני הוא ולת רשו לאט יוד לקרבה בהת עניינה דאו לכתיב ערבת קלטך לא תגלם ואין הוא נפרישו בין וב להלאה דאו לכתיב ערבת אשת אביך לא תגלם דיוד יהו אב הם וב בן הבת ובגינדה מנה לגבי העלה ערבת איש אשת אביך לא תגלה ערבת אחותך בת אביך דהה את הטעם את בת בנה ואת בת ביתה אינון ההד אינון תולדין דהה ערבת אחי אביך דה יוד איהו תולדה דעת יוד והוא אח לבב סוף סוף בזמנה דערב רב מעורבים בישראל את הקירוב ובייחודה בעטבן שם הוויים ומיד יתמחו ומעל מה יתמר בעטבן לקודשה בריחו ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. נסביר. אומר הזוהר הקדוש היום הזוהר ידבר חזק על גלות השכינה. קודם דגלו ישראל בגלותה. בתחילה שגלו ישראל בגלות, קודם שעם ישראל הלכו לגלות, ושכינתה עמהם, השכינתה גלתה עמהם. מנה קודשה בריחו לישראל ארבעת ימיך לא תגלה. ציווה הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, ציווה אותם השכינה. השכינה זאת האמא שלנו, האמא של עם ישראל. כמו שכתוב, יש פסוק, בנים אתם להשם אלוהיכם. אז אנחנו בני השכינה. מה הקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו?
ערוות אמך לא תגלה. על ידי המעשים של עם ישראל, אם יש להם מעשים טובים, אז הם מכבדים את השכינה. הם מעלים אותה, הם מכבדים אותה. אבל אם מעשיהם חס ושלום לא בסדר, אז הם מורידים את השכינה. אז הם מגלים את ערוותה ואת כלולה של השכינה על ידי המעשים הרעים. כי מה עושים? על ידי המעשים שלנו הרעים, הקליפות נאחזים בשכינה. הלו השכינה זה ספירת המלכות. יש 10 ספירות. הספירה הכי קרובה לחיצונים, לקליפות, זה ספירת המלכות. זה השכינה, שהיא נוק, שהיא המלכות. הכי גבוה זה כתר, הכי נמוך זה המלכות. היא קרובה מאוד לחיצונים, לקליפות. ולכן, אם עם ישראל, אם אנחנו, חס ושלום, מגבירים את העוונות שלנו במקום להגביר תורה, מצוות, מעשים טובים, לתת כוח לשכינה, לעלות אותה, לבכות על גלות השכינה, ואחרי חצות לילה לקום, ולבכות על גלות השכינה, ואחר כך ללמוד תורה. ועל ידי לימוד התורה אנחנו מסעדים אותה, ועושים מצוות, ומעשים טובים, ובונים אותה, ומגדלים אותה. אבל אם לא כן, אוי ואבוי, עושים חשבי אדום עם ישראל, חוטאים בכל מיני עריות, בכל מיני בעיות, מורידים את השכינה, נותנים כוח לסטרה אחר הזה, כמו קופים, הם קופצים, והם יונקים מהשכינה, מהכוח של השכינה. וזה נקרא לגלות ערוותה. אז זה שאומר, הזוהר הקדוש, על זה, מנה קודשא בריך הוא לישראל, ערוות אמך לא תגלה, הגלותה היא גילוי ערוותה. זהו זה. מה זה הגלות של השכינה? אומר הזוהר רבי שמעון, היא גילוי ערוותה. מגלים את ערוותה ואת כלולה של השכינה. דשכינתה דאו דכתיבו בפשעיכם שולחי מכם. פשעיכם, על ידי הפשעים שלנו והעוונות שלנו, שולחי מכם. ואבוי, גרמנו שהשכינה היא תלך לגלות. ואבוי, זה קשה מאוד. וגם לא רק שולחה, גם אנחנו היא קוראים את בגדיה. זה דברים קשים לאומרם. לכן צריך לחזק את השכינה. אתם יודעים שהשכינה היא סובלת בעוונות שלנו. וכל עוון שאדם עושה זה קוץ מכאיב לשכינה הקדושה. אם אדם ישים את זה לב, ישים לב על ליבו, כל דבר שהוא עושה, אם הוא עושה דבר טוב, אז הוא משמח את השכינה, מעלה אותה, כמו אמא של בן אדם. הוא עושה דברים טובים, אמא שלו שמחה. אבל כתוב, בן כסיל, תוגת אמו. אם הילד אין לו שכל, הוא עושה עוונות, והוא מפריע, והוא לא הולך בדרך טובים, כל המבזים את אמא שלו. ראיתם זאת הבן שלה? איך והיא מסכנה? יש לה מזה מחובים. והמשיח סובר על זה. הוא לוקח עליו את כל היסורים של עם ישראל. כדי הוא רוצה מהר לבוא, משיח להתגלות. ואנחנו, הוא רואה השכינה בצער. והמשיח בצער גם כן. הוא לוקח את הצער עליו. אתם יודעים שיש, היה מסופר על מהרי אבוהב, רבי יצחק אבוהב, שהיה בצפת. אומרים, יש עליו מעשה נורא, על מהרי אבוהב. היו בזמנו, בצפת היה עוני גדול. לא היה מה לאכול בזמן מהרי אבוהב. והיו שם עניים וחכמים גדולים, אבל עניים. ולא ידעו איך לעשות שיהיה כסף. אמרו, נשלח שליח אחד שהוא ילך לחוץ על הארץ. לאסוף כסף מן הגבירים. וכך היה. נפל הגורל על רבי יצחק אבוהב. והוא, מה יעשה? אז היו נסע באונייה ללכת לחוץ על הארץ. והנה האונייה יעלו, היה גלים קשים. ושני אוניות שהם ראו אותם בדרך, טבעו. והוא אומר, הרב אומר לרב החובד, תן לי משות אחד ואני אעזור לך. אומר לו, מה אתה מדבר? אין, תגיד שמה ישראל. אין, מה לעשות? כבר אתה רואה, אנשים נפלו מן האונייה, מתו. אנחנו נשארנו, הנה שני אוניות כולם טבעו, אנחנו גם כן הולכים בדרך. מתחנן לרב חובל. זרק לו ככה בכוח את המשול, והוא, מהשמיים הצילו אותו, את הרב. מפה לפה, הצליח להינצל, ועלה על איזה, כשדחף אותו גל לגל, ועלה, זרקו אותו, נזרק לאיזה יבשה אחת. והולך שם מקום קשה מאוד.
אין לו צומח, לא חי, לא מדבר, כלום. הוא לא יודע בכלל איפה הוא. מסכן. היה מהלך, והנה רואה איזה אוהל אחד. נכנס באוהל, והוא רואה יש שם איזה יהודי אחד יושב, הוא כולו פצעים, ומכאובים, ונוזב מנודף, דם, ומוגלה. אומר לו, תגיד לי, מי אתה? מאיפה אתה? הרב שואל אותו. לא עונה ולא מדבר. לא משיב ולא כלום. זה היה יום חמישי. מתחנן אליו, איפה אני נמצא? מי אתה? איך אני אעזור לך? והוא צועק מכאבים, אז כן. וצועק, וצועק. איי, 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 איי. וצועק, וצועק. הוא אומר, טוב, לכל הפחות יש לי פה איזה אוהל אחד. נראה, מי זה הזקן הזה? מה זה? נפתור את התעלומה הזאת. אבל, הוא ישן קצת, היה עייף מכל הבעיות שלו, הוא קם בחצי הלילה, והיה בוכה על גלות השכינה, וכשהזקן הזה שמע אותו איכשהו בוכה על גלות השכינה, גם הוא כנגדו התחיל לבכות. בוכה, בוכה. אחר כך הרב בחר לצער שלו, שלו עצמו, שהוא נמצא בגלות והוא לא יודע עכשיו מה יהיה איתו. גם זה הזקן בוכה איתו. ואחר כך, הרב למד קצת, וקם, ועשה תפילה ביחיד. מה יעשה? התפלל להשם ככה עם כוונות, עם הכל, מערי הבוהר. ואחרי שגמר התפילה, היה לו קצת בתרמין, קצת אוכל, אכל, ויצא לדרכו. הלך. אמר, אני אלך לחפש, אולי נמצא. 3 שעות הלך, לא מצא כלום. אמר, עכשיו זה שבת. איך אני? יום שישי. היה יום חמישי, הגיע לשם. יום שישי. איפה אני אלך? אני אחזור. נהיה באוהל הזה על השבת ונראה אחר כך. מה שיש לו יחים, בתרמיל, ורחם השם. אבל כשהוא בא לשם, הוא רואה והנה באים 3 אנשים, תוארם כתואר מלאכי השרת, אור גדול על פניהם, לא ראה כזה יופי מעולם. והם באים לזקן הזה, מקימים אותו, מרימים אותו, ופתאום הזקן נהפך להיות פניו בהירות וחזק וגיבור, וכל פניו חלקות, אין פצעים, אין בעיות. ושואלים אותו 3 אנשים, תגיד, מי הביא לך הלום? איך הגעת? הוא סיפר להם, אני בצפת וככה וזה וזה. אמרו לו, תבוא איתנו, תעשה שבת בגן. הוא הבין, זה כנראה בגן עדן. רץ אחריהם. הם לוקחים את הזקן, והוא רץ אחריהם עד שהגיע למקום. יפה, והוא מתאר אותו, איזה יופי של מקום. איזה ריחות גדולים, איזה מסמים, איזה... וזה, הזקן הזה ציווה, לקח על אחד שהיה בגן, אמר לו, אתה רואה את זה? אתה כל השבת הזאת תשרת אותו. את הצדיק הזה שבא, את האורח שלנו, על רבי יצחק אבוחר, תתן לו כבוד גדול. וכך היה. כל השבת הוא התפלל בגן עדן, ועשו לו שם סעודות שבת, עין לא ראתה. הוא מספר את זה, מערי אבוהב, הביא את הסיפור הזה, רבי יעקב קצין, בספרו פרי עץ הגן, את המעשה הזה. הוא עשה שם שבת, עם דברי תורה, אומר, דברי תורה שם אמרו שלא שמעתן אוזן, לא שמע אותה מעולם, וגם הוא, כיבדו אותו גם כן להגיד דברי תורה. הייתה שבת גדולה מאוד. תראו לכם שבת בגן עדן, זה לא פשוט. והיה שמח מאוד מאוד. אחרי שנגמר השבת, עוד פעם הוא מוצא את עצמו באותו מקום. והזקן צועה, הזקן בוכה. אומר, תשמע חביבי, תגיד לי. בסוף רואה זה לא מדבר איתו. מערי אבוהב השביע אותו בכוח שמות הקודש, שיפתח פי מדבר איתו, לא היה לו ברירה. אמר לו, אתה יודע עליך שאני משיח, ואני מחולל וסובל מעוונות הדור. כל צער שעושים זה קוץ מחריב לשכינה, ואני לוקח עליי. כל מה שאתה רואה אותי סובל, זה מעוונות של עם ישראל. ולכן עכשיו אתה מפה תלך,
רציפת, ואני אשים אותך, ואתה תמצא עצמך עכשיו נקפיץ אותך לאיזה, למקום שאתה צריך, ואתה תדבר עם הקהל, ותגיד להם מה ראית, ותסביר להם כמה השכינה סובלת, כמה המשיח בצער, ושלא יעשו עבירות, אלא אם כן יתקדמו במצוות ומעשים טובים, ואני מחכה רגע רגע לבוא ולעשות גאולה. משיח בן דוד, ככה אמרנו. ובא המעשה הזה בפרי עץ הגן, פלא פלאות. אז תראו, כל מצווה שאנחנו עושים ודבר טוב שעושים, חסד, זה עוזרים לשכינה, נותנים לה נחת רוח, שמחה. ואם חס ושלום הפוך, קוץ מחיב לשכינה. למה? כשהוא אומר לה, תראי, זה הבן שלך, איך את ככה נותנת לו? אלה נשמות של עם ישראל, בנים של השכינה, בנים אתם להשם אלוהיכם, את אחראית עליו, תשכיחי עליו. זה קשה מאוד מאוד. אז אומר הזוהר הקדוש, ועל גילוי עריות גלו ישראל ושכינתה בגלותה. תראו איזה אבון, גילוי עריות, אוי ואבוי, זה דבר הכי קשה. עושים אבונות קשים כאלו, גלו ישראל בין האומות ושכינתה בגלותה. גם השכינה גלתה בגלות לבין האומות, וזה נקרא אצל השכינה מקום הקליפות. ודאי הוא ערבה לשכינתה, זה גורם שתהיה בחינת ערבה וטומאה אצל השכינה, אוי ואבוי. והערבה היא הוא פלונית עם הדר לברם. אומר הזוהר, זה היא פלונית שהיא מחתיאה את עם ישראל, שהיא שורש הקליפות, וזה שבחה כתירש כפרטה, היא שולטת על כפרטה. ככה זה, במקום על ידי העבונות שלנו נותנים כוח לשבחה שהיא תירש לשכינה. שבחה כתירש כפרטה, זה אמא של ערב רב, וערב רב, אינון עריות דילה. הם הנשמות של ערב רב, זה עריות הנולדות ממנה, מהפלונית. והעריות ישראל דילה אלה. אתם יודעים שיש אחיזת החיצונים בקדושה. מה זה נקרא? בסוד אלוהים באו גויים בנחלתך. כך אומר הארי. החיצונים הם נקראים אלוהים אחרים. הם נאחזים בתוך האלוקים של הקדושה. על ידי כן באו גויים, שזה החיצוניים, הקליפות, בנחלתך. מה זה נחלתך? נחלת הקדושה. איך זה? אם על ידי העוונות שלנו יורד הצדיק העליון, ולא עלינו נותן את הכוח בקליפות שמצידנו. לכן צריך הרבה הרבה זהירות, שאדם ישמח את השכינה הקדושה. עכשיו השכינה בגלות סובלת נוראות, הזוהר מלא מהבעיות של השכינה. יש זוהר בסוף החלק שלנו, בדף האחרון. אתם יכולים לפתוח שם, בדף האחרון האחרון. זה 174, בדף האחרון האחרון, בחלק שלנו בסופו. אומר הזוהר, רבי חזקיה פתח, רבי חזקיה פתח ואמר, מי נתן עם שישה יעקב ישראל לבוזזים, הלא השם זו חתנו לו, תחזה מזמנד התחרה במקדשה. בזמן שנחרב את המקדש, ברכת השריין בעל מבית מנעו. אין ברכות, לא יורדים לעולם, כל יש, אין שפע, יש עוני. למה? כי פגמו בשכינה, אין בית המקדש שיר את השפע. כביכול התמנה ומעלה ותתה, אין, לא בעולמות העניינים לא נזרם, ולא בעולמות התחתונים כל שכן. וכל עינון שער דרגין תתאים מתקפה ועזה ושאלת עלה יהוד ישראל. כל המדרגות התחתונות של אומות העולם הם מתחזקים והם שולטים על עם ישראל. למה? בגידי הילול גרמו בחובי הוא. הם, עם ישראל, גרמו את זה בעוונותיהם. אומר הזוהר,
אי קרא עלי תשבה מלד הרטיב מנתן עם שיסה יעקב כמה דאמר מנתן עם שיסה יעקב ישראל מהו חתן הוא לא חתו לא מבעלה אתה אומר מנתן עם שיסה יעקב וישראל לבוזזים הלא זה השם חתן הוא לא חתו לו עם ישראל יחיד, לשון יחיד והיא אמר חתנו לא מי ולא אבו ולא אבינו מבעלה טוב חתנו ולא אבו ולא אבינו ללכת בדרכיו אלא בשעתה נתחרה מקדשה ויתוקע דחלה ועמה התגלה בזמן שנחרב את המקדש ונשרף האחד ועם ישראל הלך לגדות בעיה שכינתה להתעקרה מדוכתה ולמאחי מעול בגלותה אמר לה קדוש ברוך הוא אני לא עוזבת אתם יודעים מה זה השכינה? היא שוכנת בתוכנו זה חלק מאור אינסוף ברוך הוא שהוא שוכן בתוך עם ישראל זה נקרא שכינה שכינתה מלשון שהשכינה שוכנת היא שוכנת בינינו בתוכנו אז חלק האינסוף הזה בא אל איתה כרמיד הוכתה על מאחי מאון בגלותה זה המלכות נקרא, ספירת המלכות אמרה אך בקדמיתה למביתי וחליי אומר אני אלך קודם כל בתחילה לראות את הבית ואת האחל מה קרה? ואבקוד על דוכתי דקנה ולביידה ופלחים בביתי ואני גם אבקוד את המקום של הכהנים והלוויים שהם היו עובדים אצלי משרתים בבית המקדש אני רוצה לראות אמר בלעזר בהאיש אתה הסתכל עד כנסת ישראל לאלה וחמד בעלה הסתלק מנה לאלה לאלה איפה בעלה? קודש בריחו שכינתי קודש בריחו הלך למעלה למעלה הוא לא שוכן בתוכנו מחזל את אתה על את בביתה והסתכל את בכולנו דוכתה נכנסה מסתכל בכל המקומות וישתמה קלה לעילה לעילה וישתמה קלה לתתה עד האורכתיב כל ברמה נשמע עני בכי תמרורים רחל מבקע על בניה ועוקמוה זה מבקע אין גם בעולמות העליונים שומעים, גם בעולמות התחתונים. כיוון דעלת בגלותה הסתכלת בעמה וחמד את אחקלון, ורמסלון בגלותה בין רגליים של עמין. וואי וואי וואי. היא באה השכינה, הולכת לראות איפה בניה. רואה נמצאים בין אומות העולם, ודוחקים אותם אומות העולם, ורומסים אותם בגלות ברגליהם. כדן אמרת מי נתן עם שיסה יעקב ישראל לבוזזים ואינון אמרין עם ישראל בעצמם אומרים הלו השם זו חתנו לא אנחנו חתנו אנחנו אומרים מי נתן זה השם חתנו לא והיא אמרה ולא אהבו בדרכיו הלוך ולא שמעו בתורתו זהו לא רציתם ללכת כמה הייתי מוכיחה אתכם תלכו בדרך השם, תעשו מצור, תשמרו תורה, תפללו טוב. בשעתה דזמין, עכשיו אומר הזוהר לענייננו. בשעתה דזמין קודשה ביכולי מפקד על עמי. כשיזמין הקדוש ברוך הוא, עכשיו לפקוד את עמו, לבוא להוציא אותנו. כנסת ישראל תטוב מן גלותה בקדמיתה. קודם כל, כנסת ישראל תשוב. אמר לה, קודש אבריך ותאח לביתה, בגין דבית המקדשית בעיני בקדמיתה. אמר לה, כשמחו, תלכי לבית, לבית שלך בנוי. קודם כל, אומר הזוהר, יבנה בית המקדש. ויאמר לה, קודש אבריך, קומי מההפרעה. אני אומר, השכינה, עכשיו, בעפר. נגיד לה, כשמחו, קומי. היא תאבת ואמרה, לאן אתה ריח? היא אומרת לה, כשמחו, איפה, איזה מקום אני אלך? בתי חרב החלי תוקל בנורה הבית שלי חרב האחד שלי נשרף באש עד הקודשה בריחו יבנה בן מדרשה בקדמיתה ועד כי נחלה ויבנה קרתה דיור שלם
ולבטא יוקים לך מעברדה ולכתיב בונה ירושלים השם נתחי ישראל יכנס בונה ירושלים אחד מיטה ולבטא נתחי ישראל יכנס ואז אקשבוך הוא יגיד לה אומר לה נערי מעפר קומי שבירושלים ככה יהיה הסדר מתכניש גלות אהון ישראל עד העוד ולבטא נתחי ישראל יכנס זהו, קודם כל אקשבוך בונה את ירושלים העליונה והתחתונה ויהיה בית מקדש בנוי כמה קומות יהיה לו? שתי קומות יהיה בית מקדש על בית מקדש את העליונה רק הצדיקים רואים את התחתונה כולם רואים אין, אין כיופיו בעולם והעליונה היא רוחנית רק הצדיקים רואים אותה לא כל אחד וכי הפסוק אומר גדול יהיה כבוד הבית האחרון מן הראשון אז אנחנו יודעים שיש לנו בית מקדש שלישי איך כתוב כבוד יהיה כבוד הבית האחרון מן הראשון אומר האחרון משמע רק שתי בית מקדש בית מקדש ראשון כבר היה חגר בית מקדש שני, האחרון נחרב גם האחרון, אין עוד בית מקדש איך כתוב שהקדוש ברוך הוא אומר הזוהר הקדוש כל הפסוק הזה חוזר על העתיד גדול יהיה כבוד הבית האחרון מן הראשון, הראשון זה קומה ראשונה האחרון זה קומה שנייה אין כיופיו בעולם רק מי שזוכר אותו יהיה גדול כבודו מאוד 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 האחרון מן הראשון, כל זה חוזר על העתיד, לא כבר היה יהיה, עכשיו יבנה בית המקדש, יבנה שתי קומות. קומה ראשונה, בית מקדש ראשון, וואה, יפה, יפה, יפה. אבל זה אנחנו רואים אותו. אבל עליו האחרון מן הראשון, הקומה העליונה, כך מסביר. אבל, לפי הפשט, אפילו שאומר אחרון, יש אחריו עוד. כמו שאומר הפסוק. יש אצל יעקב אבינו. אני ויוסף אחרונים וזה לא ממש אחרונים לאב ילדי אחרונים ואחר כך החל ויוסף עוד אחריהם אפילו שאמר לאב ילדי אחרונים עוד יוסף רחל ויוסף עוד אחריהם אז אפילו שאמר אחרון זה לא אחרון אחרון יש אחרון, אחרי אחרון עוד אחד כמו שאמרו רבותינו והיה הדם לכם לאות על הבתים עכשיו זה בפרשה שלנו מה זה הדם לכם לאות? הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו תעשה, אמר לו מי יאמין לי משה רבנו אמר הקדוש ברוך הוא מי יאמין לי שאני באתי אתה שלחת אותי לגאול אותם והם לא יאמינו לי ולא ישפיעו לי קולי אמר לו מה זה בידיך אמר לו מתה השליחהו הרצאה והנה נחש אחוז מסדבו חזר להיות בחזרה המתה אחר כך אמר לו אבינה ידיך בחיקך ויביא ודוח בחיקו והוציאה והנה ידו מצורעת כשלה אחר כך שר בכבשרו והיה הם לא יאמינו לכל האות הראשון יאמינו לכל האות האחרון איזה האות האחרון של היד מצורעת כשלה אחר כך כתוב והיה אם לא יאמינו גם לשני האותות האלה אז תעשה את האות של הדם ביאור שכל היאור יהפך להיות דם אז אמר לו כבר האות האחרון אחר כך אמר לו ואם לא יאמינו אז תעשה עוד מופת אז ראינו אחרי האחרון, יש עוד. לכן הוא אומר, והיה הדם לכם לאות על הבתים. זה הדם שאתם, מכת דם, זה אות על הבתים. מה זה על הבתים שיש שתי בתי מקדש? וכתוב גדול יהיה כבוד הבית האחרון מן הראשון, ישחרם עוד אחד. זה אות על הבתים. כמו שהמכת דם, מכת האות האחרון, זה לא ממש אחרון, ישחרם המכת דם, גם זה לא אות האחרון. גם זה לא בית האחרון. יש אחריו עוד בית. אבל לפי הזוהר אמר. אז אומר, ולבטר נתחי ישראל לחנף. חודן הרופא לשבור אליהם ומחל ואיזה עצן אותם. דע תחיית המתים. אחר כך יהיה תחיית המתים. וכתיב, ואת רוחי אתן בקרבכם, ועשיתם את השם בחוקת תלכו. פלא פלאות. זוהר הקדוש. זה פלא. זה צריך... בשביל זה צריך הרבה הרבה לעזור על השכינה אין כמו אדם שיושב ועוסק בתורה הוא נותן כוח גדול לשכינה לכן תמיד אדם מתפלא כל רבנו הארי גם רבי שמעון בר יוחאי וחבריו קודם כל אם היו הולכים ללמוד תורה איפה היו הולכים? כל הזמן
הולכים בדרכים, הולכים בשדות, בקרמים, בדרכים. כל הזוהר הקדוש נכתב לא בבית של רבי שמעון, הוא נכתב בדרכים, ביערות, בדרך. הם היו, למה? היו הולכים ממקום למקום, כי היו מתחברים עם השכינה הקדושה. השכינה היא בגלות, גם הם הולכים לגלות, הם רוצים להתחבר לשכינה. גם רבנו ארי היה לוקח את התלמידים שלו, מגלה להם שדות ויערות. למה להתחבר עם השכינה? גם הרמק, רבי משה קורדובירו, גם הוא חיבר ספר גירושין. מה זה ספר גירושין? שהיו מתגרשים מביתיהם, והיו הולכים וסועדים את השכינה הקדושה. פלא פלאות. לכן היו מתגרשים מביתיהם. והנה, יש לזה ראיה, גם בזוהר אצלנו, בחלק שלנו, בעמוד 174. עכשיו אומר הזוהר, הנה, וילך למסעיו, למסעו מבעלה. מה זה למסעיו? אילן תרא מטלני נינון חד ידה וחד שכינתה. יפה. אז ממשיך הזוהר ואומר, תחזה אין מן דנפיק לרוחה יסדר אצל אותה כמי קודשה בריחו בגיל המשכה על שכינתה דמרה. לפני כן יש לנו רבי שמעון, יש פה מעשה. רבי שמעון אבא עזי לטבריה ואבא עם רבי יוסף ורבי יהודה ורבי יחיה. הנה, רבי שמעון היה הולך לטבריה, היה איתו רבי יוסף, רבי יהודה, רבי יחיה. עדי אחי חמולי לרבי פנחס דאבא עתה. ראו, רבי פנחס היה חמיף של רבי שמעון. כן, ואני חברו ככה דן, נחתו בידו את החולין הנחת מן הנטורה. ישבו, ירדו מהחמוריהם, ועשו תחת אילן אחד מאילני ההר. אמר רבי פנחס, היתיב נא, מילם, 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 אתה אומר בכל יום, מה בעין לנו משמע? עכשיו אנחנו יושבים, תגיד לנו רבי שמעון, תפתח פיך ואירו דבריך. אנחנו רוצים לשמוע מאלה הדברים היפים, שאתה כל יום אומר מוציא מפיך. תגיד לנו, דברי תורה. למה כשהיה הזוהר הקדוש כותב שהרבי שמעון פותח את פיו לדרוש בדברי תורה, כל מלאכי מעלה היו, כולם היו צועקים שקט, אף אחד לא יצפצף. עכשיו רבי שמעון מתחיל לדבר, אפילו מי שנמצא באמצע הדברים מסדר איזה דבר באמצע הדברים שלו, מפסיקים אותו. למה? רוצים לשמוע את קורא של רבי שמעון. אז עכשיו, פתח רבי שמעון ואמר, וילך למסעה מנגב ועד בית אל על המקום, עד המקום אשר היה שם אהו לא בתחילה. זה אברהם אבינו. בין בית אל ובין העי, וילך למסעיו, הנה, למסעו מבעלה. מה זה למסעיו? אלא תרי מטלני נינון, שתי מסעות. אחד ידה ואחד שכינתה, תראה. אחד שלו ואחד של השכינה. על ידי שהאדם אומר דברי תורה, השכינה מתחברת. הוא אומר תפילה, תפילת הדרך, השכינה בדרך מתחברת איתו. דעה כל ברנש בעין ישתק אחד אחר ונוכבה. כל אדם צריך כל הזמן להיות, אפשר להיות זכר לבד. זכר ונקבה. בגין נתקפה מהם נותה, וכתן שכינתה לה תפרשה מן אלה על מין. השכינה לא עוזבת, הבן אדם הולך לדרך, אשתו בבית. איך הוא זכר ונקבה? הנקבה איתו זה השכינה הקדושה. היא מלווה אותו, היא שומרת אותו. בגיל, כן, ואי תמה, מן דנפיק לרוחד, אלא שתקח דחר ונוקבה, שכינתה את פרש התמינה. מי שיוצא לדרך והוא לא נשוי, אז השכינה לא הולכת איתו. תחזה, מן דנפיק לרוחה, יסדר צלותה כמקודשה בריחו. בגיל המשכה עלי שכינתה דמרה, על די פוק לרוחה, הנה. יסדר תפילה, על ידי התפילה שהוא מסדר, השכינה מלווה אותו. כיוון דסדר צל אותה שבחיה ושכינת שריה עלי איפוק והשכינתה הזדווג עד בעדי בגין השתחר דרכה ונוכבה. הדאו דכתי צדק לפניו ילך ויישם לדרך פעמיו. זה אומר, וממשיך הזוהר, האדם שנמצא בדרך, לכן הם היו הולכים, כי השכינה הייתה הולכת איתם בדרכים, ביערות, במדברות. איפה היא השכינה? היא שם, היא הולכת לגלות מסכנה. כל פעם היא במקום אחר.
קשה מאוד, קשה מאוד. אנחנו צריכים לעשות כל אשר בכוחנו, כל דבר, לעוקמה שכינתה מעפרה. לא אדם ידאג על עצמו. ידאג לשכינה הקדושה. זה ידאג. ואז כל הדברים שלו יסתדרו. תעשה מעשה לשם שמיים. לשמה. מה זה לשמה? לשם ה. ה זה השכינה הקדושה, אתם יודעים. עכשיו יגיד לנו הזוהר הקדוש. אות יוד זה כתר. קוץ היוד זה כתר. אות יוד זה חוכמה. ה של הוויה זה בינה. וו זה ששה. חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד. האחרון, מלכות. זה השכינה הקדושה. אז אדם כל דבר צריך לעשות לו, כמה שכינתה מעפרה. לא בשבילו. לא אדם ילך יתפלל כדי שיהיה לו פרנסה ויהיה לו הכל בשביל השכינה. לבדות את השכינה מן הגלות. אם אדם יעשה את זה, אז קודם כל הוא יבשע. מתפלל לחברו נענה תחילה. לא יתפלל על עצמו. כל מעשיו, כל התפילות, כל התורה, להוקמה שכינתה מעפרה. הכל ישם יחוד קודשה בריחו ושכינתה. להיחד קודשה בריחו ושכינתה. כל זה בשביל זה. לא בשביל האדם עצמו. הכל צריך. הבעיה שלנו, אנחנו מתפללים, כל אחד בוכה על הצרות שלו. או אפילו עושים תפילת ציבור גדולה. עכשיו נכניס תפילה למשל, כל אחד בוכה על הצרות שלו. הולכים לקברי צדיקים, כל אחד בוכה על הצרות שלו. אסור, צריך לעשות תפילה רק בשביל השכינה בצער. לא אדם, ואז אדם יראה דברים גדולים. ממש, יהיה לו ישועה קודם הוא. אבל בתנאי שידאג לשכינה. השכינה רואה ככה, כשהוא רואה ככה, אומר, הנה. כל אחד, איך אומר? הרשש כותב במוסר שלו. כי כלבים צבחין, הב הב. הב לן מזונה. הב לן חיה. תביא לנו חיים, תביא לנו זה. מה עם השכינה הקדושה? הלא כל דבר שאנחנו עושים זה צער גדול השכינה, היא בגלות. היא הולכת מקום במקום. אין איפה לשבת, אין איפה להיות. אז אם אדם הוא כל לילה קם, מוקדם, בחצות לילה הוא בוכה על גלות השכינה, והוא מתמרמר בבכי, ואחר כך הוא לומד לעוקמה שכינתה מעפרה, זה אין למעלה מזה. זה זכות גדולה. אבל אנחנו לא נלך רק דואגים על עצמנו, מה נעשה? זה צריך להיזהר. פעם עשינו איזו נסיעה אחת, הלכנו לעשרה הרוגי מלוכה, לקברות שלהם, וכל אחד התננו איתם, כל אחד לא התפלל על עצמו. התפלל על השכינה, לשם שמיים. זה דבר גדול מאוד, שאדם יעשה את זה. לא על עצמו, על עצמו לא התפלל. על הצרות שלו לא התפלל. כל אדם מלא צרות, לא התפלל על עצמו. התפלל על השכינה, לא, אם השכינה בסדר, גם אנחנו בסדר. זה אמא שלנו. אם היא בנחת, היא משפיעה עלינו נחת. אם היא אין לה נחת, אז אין לנו שפע גם כן אנחנו. לכן הדבר הגדול צריך לעשות, שכל אדם, כל התפילות שלו, לא סתם אומרים לשם, יחוד, קודשה, בריחו, שחיתה, הרי אנחנו באים להתפלל תפילת שחרית למשל. בשביל מה? אתה להתפלל תפילת שחרית? לאחד קודשה, בריחו עם שחיתה? מתי זה יהיה יחוד? אם אנחנו נקים את שחיתה מעפרה. שיבנה את המקדש. אם לא כן אין, עכשיו השכינה בגלות. אני אומר, הזוהר הקדוש. וינו נפרישין בין הלאה. הם הערב רב, על ידי עוונות, מפרישין בין הראשונה לאחרונה. הראשונה זאת אימה, זה בינה. האחרונה זה המלכות, זה השכינה. דלעת קריבה ביניי, באמצע יש וו. זה שישה ספירות. יש בינה, אחרי זה בא חסד, גבורה, תפארת, נצח עוד יסוד, שזה וו, ואחר כך ה. אז הם מפרידים. דלעת קריבה ביניי, בין ה להה. הלו איך זה הולך? יוד, כוו, כה. הוו בשני העין. בין האימה לבת, לשכינה. אז צריך... הוו הוא המעביר. מפרידים. אין שפע. הדה עוד הכתיב ערבת אישה וביתה לא תגלה. הקדוש ברוך הוא מבקש בעם ישראל. ערבת אישה שזה אימה. שזה בינה. וביתה זה השכינה. לא תגלה. לא תגנה את כלונה. תן לה להשפיע לביתה. והנה שכינתה אליו את התאה. הנה אומר. שכינה עניונה שזה בינה. ושכינה התחתונה.
במה הזוהר? דבי זמנת ערב רב, דינו נגרה. נפילין, גיבורים, עמלקים, רפאים, ענקים. תראים, זה סימן שלא נגרה. אלא, נפילים, כבר דיברנו בזה בזוהר לפני איזה כמה שיעורים, שאלה ערב רב, הם נפילים, גיבורים, עמלק, רפאים, ענקים, נגרה, סימן שלהם, השתבות. הם מפרידים, כשהם נמצאים בין הלאה, בין עוד בין הלאה, שזה השכינה, שזה וו, לתרשו לקודשה, בריחו לקרבה, בעיניי הוא עוד וו, אין הרשות להתקרב להשפיע מהבינה לנוקבה. אי אפשר. ורזדי מילה בנהר, יחרה ויבש. הנה, מקור השפע, שזה הנהר העליון, שזה עוד כבר מספירת החוכמה. הוא צריך להשפיע על הבינה, שהבינה תשפיע. הם כבר מייבשים אותו למעלה. יחרה בהעלה, זה האימה העליונה, זה הבינה. ויבש בהתתאה, זה המלכות. בגין דלת פרנסון, ערב רב, מן ועבדי הוא עצה חיים. למה מוציא משם את השפע? שלא יהיה כוח לערב רב. אם תשים שם השפע קדושה, הם באים ולוקחים את השפע הזה. ובגין דלת קריבו לבב בין הלאה בזמנת ערב רב בין איהו. הנה, בשמה שערב רב מושרשים שם, אין, אי אפשר. ולת רשו לאתיות לקרבה בהת עניינה. הנה, אין רשות לאותיות שזה חוכמה. להתקרב להה שהיא השנייה, שהיא השכינה. בסוד הבא יסד ברתה. הדעוד הכתיב ערבת קלתך לא תגלם, והנה נפרישו בין וו להה. וו אמרנו זה אבק, שישה קצוות, חסד, גבורה, תפארת, נצח, עוד יסוד. להה, שזה אותה אימא העליונה, הוא רוצה לקחת משם שפע להעביר לשכינה, אי אפשר. הדעוד הכתיב ערבת אשת אביך לא תגלה, להיות, הנה עכשיו אומר הזוהר, הנה הוא מסדר לנו את הכל. יוד, יהוא אב, עוד יוד. זה אב, זה חוכמה. הם, זה בינה. וב, בן, זה אבק. חסד גבורה תפארת נצח עוד יסוד. האחרון, הבת. הנה המלכות. כל עשרה ספירות. מונה לנו הזוהר. ובגין דם, אני לגבי ארבעת אשת אביך לא תגלה. ארבעת אחותיך, אבת אביך דה את התאה. את בת בנה, את בת ביתה, אינון טרנאין. דינו תולדות, לכן צריך הרבה הרבה. אומר, זוהר, ערבת אחי אביך דיוד, יהיו תולדת עתיוד. ביאח לבב, סוף סוף, בזמנת ערב, המעורבים מישראל, את קירים ויהודה, בעצמן שם הבעיה, אין. צריך יקו התייחד עם הבב, עם ההה. ההה הראשונה עם הבב, תשפיע. אבל מה נעשה? אומר, זוהר, מיד, תתמחו למעל מה? ערב רב. תמר בהתוון דקדושה בריחו, ביום הוא יהיה השם אחד ושמר אחד. אז, הפגיד האדם דינו ישראל, אית לנו יחודה באורייתה. תמר בעול עץ חיים מן המחזיקים בה. וכו' וכו'. אנחנו, מה שצריכים לעשות, לתת הרבה כוח לשכינה. לא לעזוב אותה. אני הבאתי פה את לשון. יש, אתם יודעים, בשלה הקדוש, הוא מביא מה שהשלה הקדוש מביא, על איך שהשכינה דיברה מגרונו של מרן רבי יוסף קארו בליל שבועות. איזה לשון היא אומרת לו, יצא מגרונו, וכל העם שמעו את זה, כל השכונה היה קול חזק שהשכינה דיברה מגרונו. הבאתי לכם את הלשון. הוא אומר ככה, ובעת שהתחלנו לימוד המשנה בליל שבועות ולמדנו שני מסכתות, זיכרנו בוראנו. זה כותב את זה הרמ"ק, רבי משה קורדובירו, שככה זה היה עם הרב בית יוסף. זיכרנו בוראנו, ונשמע את הקול המדבר מפי החסיד נרו. החסיד זה רבי יוסף קארו. קול גדול, בחיתוך אותיות. בכל השכינים היו שומעים ולא מבינים. והיה נעימות רב. והיה הכל הולך וחזק. ונפלנו על פנינו.
ולרוח באיש נישא עיניו ופנה לראות מרוב המורה. והדיבור ראו מדבר עמנו והתחיל ואמר, שמעו ידידיי המהדרים מן המהדרים, ידידיי אהוביי שלום לכם, אשריכם, אשרי יולדתכם, אשריכם בעולם הזה, אשריכם בעולם הבא, אשר שמתם נפשכם לעתרני, בלילה הזה, זה השכינה אומרת, אשר זה כמה שנים, שמעו, נפלה עתרת ראשי, ואין מנחם לי, אומרת השכינה, תראו, ואני מושלכת באפר, חובקת אשפתות, ועתה, על ידי התורה שלכם, החזרתם עטרה ליושנה, התחזקו ידידיי, התאמצו אהוביי, שמחו ועלצו, ודעו כי אתם מבני עלייה, וזכיתם להיות מאחלה דמלכה. וכל תורתכם ואהבת פיכם עלה לפני הקדוש ברוך הוא, ובקע כמה אווירים, וכמה רקיעים עד שעלה, ומלאכים שתקו, ושרפים דמימו, שרפים, וכל צבא מעלה, וכשבחו שורעים קולכם. לכן בניי, חזקו ואמצו ואמצו, אני אדלג, תראה מה שאומר, ואילו הייתם משערים אחד מאלף אלפי אלפים, תראה, מה אומרת להם השכינה, ורוב ריבי רבבות, מעצר אשר אני שרויה בו, לא הייתה נכנסת שמחה בלבבכם, ולא שחוק בפיכם. בזוכרכם, כי בסיבתכם, העוונות של עם ישראל, אני מושלכת באפר. לכן חזקו ואמצו, ואילצו בני ידידיי, המהדרין, ואל תפסיקו הלימוד, כי חוט של חסד משוך עליכם, בתורתכם ערבה לפני הקדוש ברוך הוא. לכן עמדו בני ידידיי על רגליכם ויעלו לי בכל רם כיום הכיפורים ותגידו ברוך שם והוא מלכותו לבדכם. שכינה בעצמה אומרת מושלכת בעפר, חובקת השפטות, אם הייתם יודעים את הצער שלי, זה קשה, זה קשה. גם הזוהר הקדוש בתיקוני הזוהר גם מעריך, יש בכל מקום בזוהר צער השכינה. אמר בו צינה קדישה, ומה הוא הוקיר, וביזיון, נקודשה, בריחו, בפקודין דעשה ולא תעשה. אמר רשבי, זה בו צינה קדישה. מה הכבוד או ביזיון יש לקדוש ברוך הוא בקיומנו מצוות עשה ולא תעשה? אלא בוודאי כת שכינתה היא בגלותה. כל מן דעבית מצווה להוקמה לה מן גלותה, כאילו הוקיר לקודשה, בריחו. כל מי שעובד, כיוון שהשכינה בגלות, כל מי שעושה איזה מצווה, בשביל להעלות את השכינה מן הגלות, כאילו חיבד כבוד גדול את השם יתברך. למה הדבר דומה? אומר רבי שמעון. למלכה דאבה לקטטה עם התוניתה והרמה למיני חלה. למלך, שהיה לו קטטה עם השכינה, עם המלכה, והרמה לה מיני חלה, זרק אותה. ואלו, כל מן דמקבל לה בביתה, מי שיקבל את המלכה בבית שלו, ואוקיר לה, יכבד אותה, והאיש שלם בינה לבין בעלה, אלו כל יקרה דעבדה לה, למלכה עביד. כל כבוד שעושה לה למלכה, הוא עושה את זה למלך. אלו המלך לא רוצה שאשתו תהיה, הוא זרק אותה, כעס עליה, אבל הוא לא רוצה שהיא תהיה בביזיון. אומר הזוהר, אם מלכה כעס עליה, זמנה חדה עותרן, ילד שלי רימה, וחזור לה לביתה, יחזיר אותה לבית. ואי הוא שאיל לה, מה נוקיר לך? ומה זה זלבך? תגידי לי, מי זה כיבד אותך כל הזמן שלא היית? מי נתן לך לאכול? איפה התפרנסת? הייתי בישיבת נער שלום, הייתי בישיבת פורת יוסף, הייתי בישיבת המיישר. היא אומר לה, הייתי בישיבות, שם כיבדו אותי, נתנו לי מזור רוחני, אובו. ואיש העילה, מה נוקיר לך ומה זלזל בך, כי גם נעדה קודשה בריחו. תריק לשכינתה וארמלה מביתה, עדה עוד רתים ופי שלכם שוב לך עמכם, אותו דבר שכינה. ואלו, מה די אוקיר לה בגלותה? לקודשה בריחו אוקיר. ומה די מזלזל בה? לקודשה בריחו מזלזל. כך אומר רבי שמעון, גינדה כי מכבדה יכבד, בוזה יקל לו. זה מי שלומד תורה נשמע. שם שמיים אין כמותו בעולם. לכן צריך לכבד את השכינה.
יש גם לשון הרשש. גם זה הבאתי את לשון הרשש. איך הוא אומר? כי אין בעבורותינו שולחה אימנו זה כמה וכמה שנים. לכן כל מגמת פנינו בתפילתנו תהיה בכוונה שלמה לבדות את השכינה ולתוצא הקדושה מהגלות ולתברה בית איסורים דילה, כמו שכתוב בתיקונים על פסוק ואיף את כור וחו ויר כי אין איש. זה פרשה שלנו. איש מה דיתאר בתיובתה לתברה בית איסורים דילה. אם יש מי שחוזר בתשובה לשם שמיים בשביל להוציא את השכינה מבית האסורים, למור לאסורים צאו, היא התמן דקרה לה בתיובתה לחזוק ושבריך ושכינתה לגבה, אלא כולו הון צבחים בצטוטין ביומד לראשנה ביום הכיפורים, כי כלבים אבלה עליה מזונה, אבלה עליה סליחה, כפרה כותבנו לחיים. אומר הזוהר ואינון עזי פנים, מה אתם רגשים? תבקשו לשכינה ונתמן דקרה לה בתיובתה לחזוק ושבריך ושכינתה. שזה אומר רבותינו פרשים, איך אמר לו שאול ליונתן, מדוע לא בא בן דוד גם תמון גם שלשום אל הלחם? אבל רבותינו מפרשים, מדוע לא בא בן דוד, זה משיח בן דוד. אומר למה גם תמון גם שלשום אל הלחם? אדם מתפלל תמיד רק בשביל הלחם, שיהיה לו פרנסה, בגדים, חיים, עולם הזה, זה מעניין אותו. אבל מה עם השכינה הקדושה? איפה? שזה אומר הפסוק, היה אומר לנו רבנו יוסף עדס רוח השם תנחנו בגן עדן, היה אומר דבר נפלא, אך אם יום או יומיים יעמוד לא יוקם, למה? כי כספו הוא. אומר יש אנשים הולכים לעמוד יום אחד, יום הכיפורים להתפלל, או יומיים זה ראש שנה, אתה רואה אותו בוכה, מתחנן, אבל כל השנה איפה? אומר זה לא יוקם, תפילתו לא תתקבל. למה? כי כספו הוא. הוא הולך, הוא יודע, עכשיו זה יום, היום זה יום השוק. הלך להתפלל של כל השנה, יהיה לו פרנסה, יהיה לו... אי ואבוי, אי ואבוי, אי ואבוי. זה קשה מאוד, קשה מאוד. אתם יודעים, פלא פלאות. התורה, רבי יעקב אבו חציר עליו השלום אומר, התורה במה התחילה? בראשית! אומר רבי יעקב אבו חציר, דבר ראשון, הקדוש ברוך הוא דאג לשכינה. בראשית! אומר, זה ראשי תיבות. ביתי! זה בית. רש רעייתי. אחר כך א' אחותי. אחר כך שכינתי. יונתי. תמתי. בראשית. שתפס. קודם כל רומז את השכינה הקדושה. אחותי, רעייתי, שכינתי, תמתי, יונתי. וכל דבר יש לו טעם. למה שכינה נקראת אחות? למה נקראת רעייתי? למשל, רעייתי, מנשור, היא רואה אותנו. היא רואה, מפרנסת את עם ישראל. יונתי, כנסת ישראל למשלה ליונה. תמתי, וכו' וכו'. כל דבר יש לו טעם. למה השכינה נקראת כך? לכן אנחנו צריכים, אתה רואה כמה חביבה השכינה לפני השם יתברך. זה היא עיקר כל הנבראים. לכן צריך חזק. היה בזמן רבנו ארי, אתם יודעים, היה רבי הרב, איך קוראים לו? רבי אברהם הלוי. אתם יודעים, הוא היה קם כל לילה, בחצות, לילה. והיה הולך מבית לבית. היה גר בצפת, כל חצות לילה, היה הולך בכל רחובות של היהודים, ונותן בקולו קורמר. ואומר, אחינו בית ישראל, ככה היה אומר, הבאתי את הלשון, הלא ידוע לכם שהשכינה היא בעוונות הרבים בגלות, ובית מקדשנו היה לשרפת אש, וישראל הם בגלות, וסובלים מסורים ועינויים קשים ומרים, ונהרגו הרבה חסידים, וחסידות, ובחורים, ובתולות, במיטות קשות משונות. צועק להם, ואתם שוכבים על מיטתכם בהשקט ובטח? קומו ונצעק אל השם אלוהינו שהוא מלך רחום וחנון, אולי ישמע השם את קולנו ורחם על עמו שארית פלטת ישראל. אומר היה חסיד צועק ונותן מנוחה
לכל בני העיר. היו כולם, כולם קמים בחצות, הולכים לבתי כנסיות בשביל מדרשות. היו כל הבתי כנסיות מלאות. לא נותן להם. הוא היה צדיק גדול, דבריו היו נשמעים, הולך לבית לבית, קום, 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 קום. לא תשאר. השכינה בצער, המצאי בצער. הוא צועק. לא נותן להם לישון. היו אומרים, תיקון חצות, לומדים. כל אחד לפי השגתו, מי לומד זוהר, מי לומד משניות, מי לומד תהילים. כל אחד לפי עניינו. היו מעוררים רחמים. האריזל היה אוהב אותו מאוד. הוא היה בהתחלה שמשו משרת את רבי משה קורדבירו. אחר כך היה משרת את האבי. הרי אמר עליו, זה גלגול ירמיה על אבי. יום אחד קרא לו הארי, אמר לו, שמע חביבי, אתה דע לך. הגיע זמנך להיפטר מן העולם. אבל יש לי עצה. ואם אתה תצליח בעצה שלי, תחיה עוד 22 שנה. אמר לו, תגיד לי כבוד הרב, מה אעשה? אמר לו, אתה ככה. אתה תלך לכותל המערבי בירושלים. תתפלל שם. אם תתגלה עליך השכינה, תראה אותה, והיא תפייס אותך והכל, תדע לך שאתה תחיה עוד 22 שנה. ואם לאו, אז אין מה לעשות. וואי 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 וואי. הלך החסיד, רבי אברהם אזולאי, קודם כל היה פיקח. קודם כל ישב בביתו, לקיבל עליו תענית של 3 ימים. שרבנו אריה אומר, זה 40 יום נחשב. ולבס שק ועפר, ועשה תשובה. תענית, צעק ועפר והכל. אחר כך הלך לירושלים. ביתי לכותל המערבי, והיה מתפלל בתחנונים, בבחייה גדולה. אחר כך, אחרי שבחה הרבה, ראה על גבי הכותל צורה של אישה לובשת שחורים. ממש, שחורה. שחורה אני ונבא. תכף, מרוב הפחד שלו נפל על הארץ. והיה כואב לו הצער השכינה. והיה צועק, הוא בוכה. בכה בכי גדול. מרוב פחדו, והיה צועק, אוי לי שראיתי אותך בקר. והיה מעריך בבחיות ובצעקות, והיה ממרט את שער ראשו, עד שהתעלף. נרדם. ראה בחלום, בא אליו השכינה, בבגדים נעים, יפים. אמרה, אברהם בני, קום חביבי, תתנחם, תדע לך. יש תקווה לאחריתך, ושבו בנים לגבולם, מובטח לי. קום בני, קום. כי אשיב את שבותם ורחמתים. ויקץ והלך ברגליו לצפת. ראה אותו רבנו ארי, אומר לו, הנה, הנה, הנה. אני רואה עליך שראית את השכינה, ואתה בטוח עכשיו תחיה עוד 22 שנים. כך היה. חי עוד 22 שנה. הוא ראה את השכינה, כמה היא בצער. לא צחוק. קשה מאוד. אנחנו צריכים לפקוד החורבן בית המקדש. כל לילה צריכים לקום, היום עכשיו הלילות ארוכות, איפה? עד שש, יש לך זמן. ללמוד תורה, להעלות את השכינה, לפקוד על חורבן בית המקדש. כמה אדם היא שם? השכינה בגלות, היא במדברות, אנחנו נלך לשם עם ההסקה בבית, איך יהיה? יכול להיות פחות, אדם יושב על מיטה והכל. יקום. שעה אחת, שתיים, יאללה. הוא יכול בחצות, יקום בשתיים, בשלוש. יקום, ילך. תעשה בחיות על השכינה הקדושה. יתפלל טוב, ילמד טוב. וכל זה לא קומה שכינתה באפרה. אתם יודעים, מורנו הרשש, עוד מעט הפטירה שלו, ביוד בשבט. הוא לא ידבר עליו את זה. הוא, רבי יוסף חיים, כותב, מורנו הרשש היה בעירנו, בבגדד. ושמענו מן הזקנים, שהיה לומד איתם את הזוהר. וכשהגיע לאיפה פרשה שם של בלק, והיה כתוב שם שוב אל בלק וכה תדבר. וכל פעם שמזכיר כה, כה זה השכינה. היה הרשש צועק. אמרו לשכנים, הזקנים, מה אתה צועק? מה יש לך, אדוני? היה בחור. אומר, זה הקור הזה, קורעת לי את הלב. היא. גם היה איתו מעשה נורא. הרשש כל לילה היה קם, והיה הולך בוכה. וכשבא לירושלים,
היה הולך בוכה צעקות נוראות בכותל המערבי על, על השכינה הקדושה. היה עושה תיקול חצות, צעקות. היו הערבים מתעוררים. היה לא רוצים להתעורר. היו, הייתה אישה אחת, והיא מכינה את הספסלים. היו, קוראים לה מלכת דפרנס. ככה שמה. והערבים היו קוראים אותה סיטל ברך. זאת האישה של כותל המערבי. ככה היו קוראים אותה, מכנים אותה. והיה שם אחד, גוי אחד, רשע מרושע בחור, בן יחיד להוריו, היכה אותה, את האישה הזאת מלכה, מכות גדולות. למה? היא מכינה לזקנים שבאים לעשות תיקול חצות, מכינה להם קפה וצ'י, וכל מה שצריך להם, ומים, לחוץ הידיים וכו'. אז אמר, אם זאת לא תבוא, גם הם לא יבואו. היכה אותה. והיא חולה. ישר באו לרשש. בינתיים, זה הרשע הזה, קיבל איך שהיכה אותה, התחיל להתנפח בטנו וכאבים גדולים, והוא בן יחיד, וההורים שלו בוכים. אז הוא תלך, רק האישה הזאת, הוא היכה אותה, היא תוכל להציל. ובאו אצל האישה, מתחננים אליה. אמר, תלכו לרשש, הרב. מה שיגיד נעשה. והרב אמר, אחרי שהפצירו ברב, אמר להם, תגידו לו, שיבוא ליד הכותל המערבי, ונבקש מחילה מהשכינה הקדושה. כי הוא פגע בשכינה. ככה. ועד שהוא בא וביקש מחילה מהשכינה, והבטיח שיותר לא יעשה, התרפא. בן יחיד. לא רב. והכל תלוי בשכינה. אתם לא יודעים המעשה שהיה עם אור החיים הקדוש, שהיה... היה אחד, לא היה לו פרנסה. היה בוכה, כל זמן בא לאור החיים הקדוש, אומר לו, אני צריך פרנסה. יום אחד, אור החיים הקדוש אמר לו, טוב, בוא. אני אכתוב לך פתקה, שתדדד להשיב אותה, בכותל המערבי. וכתב לו, אמר לו, תלך, אם שמת בכותל, אין לי לך פרנסה. והלך, הוא... וכשהגיע ליד הכותל היה רוחות גדולות, והמצנפת שלו, הכובע שלו, אף מהרוח, וגם הפתקה שהיה לו ביד, אף. ובא עוד פעם אצל אור החיים הקדוש, אומר לו, אי אפשר. בסוף פתחו את הפתקה, מצאו את זה, זה כנראה ירושלים הפתקה. פתחו, מה כתוב בה? לכבוד שכינת עוזנו. אחותי, רעייתי, יונתי, תמתי. אבקש. תשפיעי פרנסה טובה על פלוני בן פלוני וחתם שמו חיים בן עטר. איזה כוח היה צדיקים, הם חברים של השכינה, למה כל הזמן דואגים לה, מפרנסים אותה, לומדים, מעלים אותה, אז הוא יכול לבקש, אחותי, רעייתי, יונתי, תמתי, תשפיעי שפע של פרנסה פלוני בן פלוני. לכן אנחנו צריכים, אם רוצים להיגען מכל הצרות, זה הדבר. לדאוג לשכינה הקדושה. כל דבר שעושה, לא כמה שחיטה מהפרעה. לומד זוהר, לא כמה שחיטה מהפרעה. תהילים, לא כמה שחיטה מהפרעה. לדעת שכל עבור שאנחנו עושים, זה קוץ מכאיב לשכינה הקדושה. השם יזכה אותנו. שנזכה לא כמה שחיטה מהפרעה. לעשות רצון השם כרצונו. לשם שמיים. והקדוש ברוך הוא יאמר די לצלותינו, וייתן לנו חיים טובים וארוכים, ונזכה לראות בבניין בית מקדשנו ותפארתנו, והקדוש ברוך הוא יקלע כל ערב רב מאיתנו, וירים את התורה למעלה. וצריך הרבה הרבה, אנחנו צריכים לדאוג למורנו ורבנו רבי עובדיה יוסף, שהקדוש ברוך הוא יאריך ימיו בטוב, שותף בנעימים, ייתן לו חיים טובים, חיים בריאים, וירים כוכב מעלתו למעלה. וכן ירצו ולומר אמן. אחים ואחיות יקרים, עמותת חלת הרשבי פועלת ללא מטרות רווח כלל ועיקר, במטרה להפיץ את הזוהר הקדוש וחשיבותו בארץ ובעולם, לקירוב הגאולה ולביטול גזרות קשות מעם ישראל. אנא, השתדלו לתרום ולסייע ככל יכולתכם. כל תרומה, ולו הקטנה ביותר, מסייעת רבות לכל עם ישראל. לתרומות אפשר להתקשר לטלפון שמספרו 02-6251-451.
כל התורמים יזכו להתברך בסייעתא דשמיא בכל הניצח להם בציון התנא האלוקי רבי שמעון בר יוחאי, זכותו יגן עלינו, אמן. השיעורים משודרים מדי שבוע לכל נקודות הלוויין בארץ ובאירופה, וכן באתר האינטרנט www.zohar.org. פרטים נוספים על גבי התקליטור.